קטע ראשון בקאטה, כמו שנהוג בעולם, באליפות עולם, אירופה. יש קאטה גם בקבוצות וגם ביחיד. אז בואו נקבל בבקשה במחיאות כפיים את מיקי ואת ישראל, תלמידי ג'יו-ג'יטסו ומרכז קטע חיפה. תודה. יאן יונדן. ג'ימי. תנועות לא חדות, רצף של תנועות. תודה. לא סיימנו. קטע שני, בגלל שהג'יו-ג'יטסו הוא מורכב ויש בו הרבה חלקים, קטע שני זה קטע של הגנה עצמית, תרגילים מסודרים, גם תרגילים חופשיים. היי, סדרה שלישית. תשמעית? מתחיל. לא קל, אין מזונים, אבל משתדלים. אוקיי. כאן קטע קצת יותר מורכב, למעשה זו פעם ראשונה שאנחנו מציגים מופע עם כלי נשק, פעם ראשונה שלהם, אז בהצלחה. יש ריכוז. אוקיי, קטע שלישי, קטע בנונצ'קו. היי, ג'ימי! צ'ק. אוקיי, אוס.